ויען לבן, ויאמר אל יעקב, הבנות בנותיי, והבנים בניי, והצאן צאני, וכל אשר אתה רואה לי הוא, ולבנותיי, מה אעשה לאלה היום, או לבניהן אשר ילדו, ועתה לך נחרטה ורית אני ואתה, והיה לעד בני ובניך, ויקח יעקב אבן, וירים מהמצבה, ויאמר יעקב לאחיו, לקטו אבנים, ויחו אבנים ויעשו גל, ויאכלו שם על הגל, ויקהלו לבן, יגר סהדותה, ויעקב קרא לו גלעד, ויאמר לבן, הגל הזה עד, בני ובניך היום, על כן קרא שמו גלעד, והמצפה אשר אמר יצף אדוני בני ובניך, כי נסתר איש מרעהו, אם תענד בנותיי, ואם תיקח נשים על בנותיי, אין איש עמנו, ראה אלוהים עד בני ובניך. ויאמר לבן ליעקב, הנה הגל הזה, והנה המצבה אשר יריתי בני ובניך, עד הגל הזה ועדה המצבה, אם אני לא אעבור אליך את הגל הזה, ואם אתה לא תעבור אליי את הגל הזה ואת המצבה הזאת לרעה, אלוהי אברהם ואלוהי נחור ישפטו בינינו אלוהי אביהם. וישבע יעקב בפחד אבי ויתחק, ויזבח יעקב זבח בהר, ויקרא לחב לכל לחם, ויאכלו לחם, וילינו בהר, וישכם לבן בבוקר, וינשק לבניו ולבנותיו, ויברך אתם, וילך, וישוב לבן למקומו, ויעקב הלך לדחקו, ויפגעו בו מלאך אלוהים, ויאמר יעקב, כאשר ראם מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים.